נו, למה דווקא עכשיו, אלוהים? אני מוכנה להסביר לי מה זה כל הלחץ הזה והמסתורים? שום לחץ, מה משום לחץ? אני רוצה פצז פצז, פצז ריח טוב, אתה מבין? הנה, מזל ששמש שכחה את שלה. מה זה חפותי? מחיה, מה מתאחל לי בהצלחה? בהצלחה? במה? לא חשוב, בהצלחה. אני מדבר איתך, ביי. אחלה ריח.